אתה רוצה אתה לקדש? אולי נחכה לאבא. אתם רוצים לחכות לו, בבקשה? אמא. שלום. שלומכם? בועז, אמרנו 8:30. כן, אני יודע. אמיליו עושה לי צרות. קידשתם כבר? לא, חיכינו לך. יום השישי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את היום השביעי, ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ספרי מרנן. חיים. מה אתה עושה פה? באתי להביא לך. זה של יאלי. זה עד שתקנה לך, אני... אבל גם אתה רוכב בלי. בסדר, אם תבוא לרכב איתי, גם אתה תהיה בלי. שפירה, מי זה הקאובוי? וואלה, סוסים זה חולה, אחי. לא ידעתי שיש לו סוס. כן, מה אני אעשה? הוא עמוק בתוך זה. אתה בטח רוכב מלא. בוא נשומע רגע. בוא נרכב על הסוס של אבא שלך. מה? כן, כן, בוא נצא רכיבה לעילית. אבא שלי שני עכשיו בוודאות. בסדר, בוא ניקח את המפתחות שלו ונסתדר, אנחנו שניים. רומי, יאללה, תביאו מהר כלי! נו!
היי, מה הולך? וואו, מה התפוצץ פה? רומי, תביא לי עוד דלי! אני וג'וסטו חייבים ללכת. חכה רגע, קודם תביא עוד לי, אחר כך תלך לעניינים שלך. בזהירות. צ'יל, אחי, אני יודע. סיים! הוא בורח. טוב, נו די, זה לא יעבוד. בוא נעוף מכאן. אני רוצה לעלות עליו. אבל הוא לא בעניין. אחי, זה רק עניין של להראות שליטה. אחי, מה יש לו? תראו, כי זה לא יעבוד ככה. אי אפשר בכוח. אחי, מה, אני השם שהסוס של אבא שלך לא מחונך? וואו.